אני מרסל פרץ, עכשיו מנשואים, ונולדתי לוי, והיה לנו כינוי טנטאווי. ומעבר לשם מרסל, היה לך שם נוסף כשנולדת? לא, לא. ומה השנה שבנו, מה התאריך המלא של הלידה? תשיעי לעשירי 39. אז בת כמה את היום? אני לא יודעת. לא עושה טוב. עשה חשבון. איפה נולדת? בקהיר. מה שידוע לי זה שאימא של אבא היא ממוצא יווני, והיות ושם לא היו הרבה בחורים יהודים, אז היה רב במצרים, בקהיר, שהכיר את הסבא שלי, ועשה להם שידוך. והגיע לקהיר, ואני זוכרת אותה ממש במאופל, היא הייתה אישה ממש תמיד ישבה בפינה של הספה, לא דיברה הרבה, כי עד שהיא מתה, נדמה לי, לא ידעה, לא ערבית ולא כל כך צרפתית וזה, אני לא יודעת איך היא הסתדרה עם, עם הסבא. אישה חזקה מאוד, וזהו. ונולדו להם הרבה ילדים. וסבא, סבתא אחרים הכרת? לא, לצערי לא. מצד אימא, לא אימא שלה ולא אבא שלה. במאורפל, נדמה לי, אבא שלה היה נונו סלומון, קראו לו. הוא היה כמו שריף שם ברובע של היהודים. הוא היה בעל ממש הופעה מאוד ככה. כשהיה מופיע, כמעט כולם היו גם עומדים בזה. נדמה לי שהיה רוקח או ש... וכולם פחדו ממנו, כאילו... כיבדו אותו מאוד. אני ככה זוכרת, היה להם בית ענקי שם, כשהיינו מבקרים לשם עם ההורים. ומעבר לסולומון, מה היו שאר השמות של סבא וסבתא משני הצדדים? אז ככה, אבא של אבא זה אלברט, אברהם, אמא הייתה מרסל, וגם לא יודעת מה עוד, ומצד של... של אימא, זה היה סלומו, האבא, והאימא נדמה לי מרסל, סליחה, אז טעיתי, האימא של אבא, לא יודעת איך קראו לה, אולי זה יחזור אליי, לא... האבא של אבא היה אברהם, והאימא הייתה... לא יודעת. האמת. ובצד של אימא שלי היה סלומו, ואני על שם אימא מרסל, כי בת יחידה אני עם שישה בנים. זהו, אז בואי ניגע קצת בהורים שלך בעצם, מה היו השמות שלהם? אז אבא שלי היה יום טוב, ואימא שלי אסתר. לא, אימא שלי הייתה יפה מאוד, ואבא שלי אהב נשים יפות. ומה היה המקצוע של אבא? אבא היה, מאז שהכרתי אותו, היה מנהל בנק מוסרי. בנק מוסרי זה בנק יהודי, וזה היה מתאים לאבא, כי הוא היה שומר שבת, וזה היה סגור בשבת. אז הוא נהיה גם לא רק מנהל, אומרים בצרפתית פונדה דו פובואר, זה ממש תפקיד עוצמתי. לתת לך דוגמה, למשל, אני בת 12 הייתי באה לבקר, כל הפקידים היו עומדים. היה מדהים לכבודי, כאילו כי אני בת של... זהו. בנוסף, היות והיה דתי ושומר שבת ואהב מאוד את התורה וזה, אז הוא היה תמיד פעיל בקהילה של היהודים, ברובע שם של היהודים, לא גרנו שם. שם היו... משפחות יותר כאילו ממוצע מבחינה כלכלית. הוא שם הלך ושם החליט להקים בית מדרש. הוא מכספו, שיכול להיות שהוא אסף, עשה תרומות, אבל הוא דאג להקים אותו, לבנות אותו. זה היה מדהים. שם, בית המדרש הזה, קוראים לו
כתר תורה, כתר תורה, ושם לימד את התורה, והיה גם בית כנסת, ככה שאחרי שלמדו הבחורים וזה, יכלו להתפלל שם מנחה ערבית וכל זה, ואני זוכרת היטב את הפתיחה, את ה... שעשו ארוחת ערב מדהימה, ו... ואני זוכרת אותי יושבת ככה עם כל ה... זה היה מדהים, באמת, אבא היה פעיל מאוד, מאוד חיובי, הוא גם דאג לחתן הרבה בחורות. שם בחורה יהודיה לא יכלה להתחתן בלי לשלם נדוניה לבחור. והוא היה, היו באים אליו, מסיר יום טוב, בבקשה, זה, הוא היה משלם את הנדוניה מכספו. ממש, והכל בסתר. אני לא יודעת איך אני יודעת את המידע הזה גם כן. את הכרת בחורות שהוא חיתן? לא. עזבתי את מצרים קטנה, אבל יכול להיות זה מסיפורים, או שהוא היה מספר לאימא אולי, ואני קלטתי שבאו והיו מבקשים ממנו, והוא נתן בסתר. וכשאת אומרת שבעצם בכתר תורה למדו, הוא לימד בעצמו? הוא, אני כנראה ששם הוא גם נתן שיעורים של גמרא, הוא היה חזק מאוד בזה. זה גם המשיך, אני כבר קופצת, כאילו, הוא התאלמן מאוד צעיר פה, שהגענו עם המצער של החיים, ההבדל, רמת החיים, שם היינו בווילה וטבח ומשרתת ועוזרת, ובאנו לפה, לאבא היה אמצעים לקנות דירה, והוא לא רצה, הוא רצה להיות כמו כולם, כמו כל העולים החדשים. הוא שילם את הסוכנות והכל, לא קיבל שום דבר, וכשהגענו לארץ, הוא יכל לקנות דירה, הוא לא רצה, רצה כמו כולם, אז שמו אותנו במעברה, בטיר הדרומית. כן. ואימא מה עשתה במצרים, בקהיר? שום דבר. אימא זה אימא, היא דאגה לנו, 6 בנים ובת יחידה, אני כמעט אחי לפני האחרון, ודאגה לנו כאילו כל אחד ילד יחיד. זה לא יאומן, הדאגה שלה, האהבה, רק שחבל מאוד, היא הלכה כשהייתי רק בת 16, וזה היה נורא מאוד, נורא, ממש נורא בשבילנו. את יכולה למנות עבור את שמות האחים? ברור. אז הבכור הוא אלברט, זה אברהם על שם הסבא. אחר כך בא סולי, שזה שלמה. הוא צייר, היה מוכר מאוד באשדוד, הוא קיבל גם יקיר אשדוד, כי... הוא היה מסתובב עם סולם וצובע קירות שלא היו יפים. ראש העיר אהב אותו מאוד. אחר כך בא אלי, שיהיה בריא, הוא רואה חשבון. יצא ראשון בארץ בלימודי ה... כן. אחר כך ז'ק, שזה יעקב. הם כולם על שם האחים של אבא שלי. כל אחד. לכל אלה היה לאבא אח באותו שם. אז יעקב היה מנהל בנק לאומי, גם נשלח מהבנק לדהומה כדי להקים את ההגרלה, מפעל הפיס שם, וקיבל מדליה וזה. ואחר כך משה, שקראו לו מוסה, הוא היה בשייטת 13, צערי נפטר, היה סגן אלוף. כן. ואחר כך אני, ואחי יוסי פפולבי, שהוא מתופף במוזיקה. בחלואן בדיוק, זה וילה, יותר נכון. אבא שמע שהמזג אוויר בחלואן יבש וזה בריא, אז אחרי שגרנו, אם אני לא טועה, זה היה רחוב פרוק, עזבנו את קהיר, ועברנו לחלואן, שם אני זוכרת טוב מאוד את הוילה, את הגינה, היה... פירות, והיה לנו גנן שדאג לזה. הם גרו למטה, מתחת לוילה, היה כאילו סוסול כזה, מרתף.
ולמרות שגרנו שם, אבא היה בית ספר צרפתי, אבל של נזירות ונזירים, וזה לא מתאים לאבא, אז רשם אותנו בליסי פרנסי, שזה בקהיר. אז הרכבת הייתה, היה לנו מנוי, ונסענו כל יום עם זה, וזה היה בהליכה להגיע לליסי פרנסי. היה לבנים ולבנות, ליסי פרנסי דוקר, שם למדנו בצרפתית. היה מישהו שמלווה אתכם לרכבת? לא, כי אני הייתי הצעירה. האח שלי הצעיר לא, הוא למד בבית ספר בחילואן, כי הוא לא יכל לנסוע ברכבת. אבל הייתי עם האחים שלי גדולים יותר. ומשהו קוריוז. היה חשוב מאוד לימודים לבנים, אז גם היה פתוח בשבת. אז אבא אפשר להם לנסוע בשבת, ללמוד בבית ספר, בלי לכתוב שם, רק להיות נוכח בשיעורים, כי הם לא שילמו כסף, היה מנוי, אז זה היה כאילו מותר, זה לא הם מפעילים את הרכבת. אבל אני לא. הוא אמר, לא חשוב כל כך לימודים לבת. אז היה לי יומיים חופש, שבת וראשון, אבל בשבת היה השיעור אלגברה. אין לי מושג מה זה היה. אין לי מושג, כי גם שניסו ללמד אותי שיעורים פרטיים, לא קלטתי זה כלום. וכשהיה הברווה, זה התעודה הראשונה לפני בגרות, 3 שנים לפני בגרות, שבדיוק אז סיימתי ואז נסענו, 0 קיבלתי באלגברה, אבל המזל שלי זה לא 0, קיבלתי 1. אז אבא הרשה לאחים לנסוע בשבת, כי היה להם מנוי, אז זה לא כסף וזה, ואני לא. הוא טען שבת זה לא כל כך חשוב לימודים. אז בשבת היה, לימדו בשבת אלגברה. וגיאומטריה זה היה בסדר, זה היה ביום אחר, אבל זה היה ביחד שני הדברים האלה בציון. אז לא הבנתי כלום אלגברה, הגיע הדיפלומה שקוראים לזה ברווה אלמנטר. זה לפני הבגרות, 2 או 3. ושם המזל שלי קיבלתי 1 באלגברה ו10 בזה, אז קיבלתי את הממוצע לעבור 10, כי הנקודות היה על 20. ובזכות זה קיבלתי את הברווה. זה קוריוז שאני כאילו, זה, אז לא היה ה-Women's Liberation, האישה, שם אישה מקומה במטבח. עובדה באמת שלקחתי על עצמי את זה כשאימא נפטרה. הייתי בת 16 ואף אחד לא אמר לי, אבל אני, זהו. איך אומרים, קיפלתי את השרבולים ודאגתי אבא וכל הילדים. גם כשהגידו לך? כלום, מי יכל להגיד לי? אימא לא הייתה פה להגיד לי מה. זהו, לקחתי על עצמי, אז זהו, מפונקת. הפכתי למפנקת. דאגתי מאוד לאבא, ובמיוחד לאחי הצעיר גם אחריי. שזהו, היה קשה מאוד. קשה, אני לא רוצה לבכות, כי זה ממש קשה היה. הלכה מוקדם וזה חסר לי עד עכשיו. אני סבתא ורוצה אימא. כן. האחים שלי הגיעו לבגרות, כולם, והיה עוד שנה אחרי הבגרות, כולם. היו הכי טובים, באמת, הכי הרואה חשבון אלי לוי, גם בקהיר היה ראשון מכולם. אני לא הגעתי לבגרות שם, כשבאנו פה עשיתי קצת עם צרפת ככה קורספונדנס. זהו. ובחילואן השכונה הייתה שכונה יהודית? לא היו, רק משפחה אחת יהודית קראית, לא רחוק מאצלנו, היינו חברים מאוד טובים,
היו יהודים יותר במרכז. שם היה גם בית כנסת, אם אני לא טועה. שם היו משפחת וידל, לבנה זמיר, שהיא נולדה וידל, שם הכרתי אותה. היא למדה אצל הנזירות במקום. זה מה שאבא לא רצה בשום פנים באופן שנלמד אצל ה... היה הווי מהמם, כי בשבת, שישי ושבת, הלכנו לבית הכנסת. והיה מדהים, אני מכירה את כל התפילה בעל פה. איך? לא יודע. מזה שאני שומעת, הייתי בבית כנסת, שישי ושבת, את כל התפילות של הבית כנסת. ראש השנה, כיפור, כל החגים, תמיד. במוצש, אחרי ההבדלה וכל זה, אני לא יודעת מה, היו כולם נפגשים, וחלק גדול הולכים לבית קפה ביחד, או לסרט ערבי, שם, לקולנוע. היו, אני משפחת שמס, הייתה חברים טובים של וידל, והיה ממש, ממש נעים שם. היה בית כנסת בחילואן, או שאתם צריכים לנסוע לקהיר כדי להיות בבית כנסת? לא, לא, איך לנסוע? זה שבת. לא, אנחנו לא נסענו בשבת. היה בית כנסת בחילואן. נדמה לי הדוד של לבנה היה הגבאי שם. חביב וידל או משהו. ואת בתור ילדה מסתובבת באיפה שהגברים מתפללים או בעזרת נשים? בעזרת נשים, למעלה. למעלה, זה היה למעלה, אם אני, כן, זה היה למעלה. ואם אגר הגיע איתך? ברור, ברור. אני התחלתי לצום בגיל 9 לכיפור. מטורף. אני זוכרת את זה למה, כי הרגשתי נורא. לקחו אותי ככה, זה היה ברגל, לחזור הביתה, אמא ואבא החזיקו אותי, אבל רציתי. זה היה לי חשוב. ההורים אמרו לך, את צריכה לעצום בגיל 9? לא, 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 אני רציתי. זה דברים שאני זוכרת ככה. היה לנו שכנים יוונים, שהיינו מאוד ידידים איתם, והיו מבקרים אצלנו הרבה, עד כדי כך שלמדתי לדבר עברית, יוונית. גם עד עכשיו אני שרה ביוונית. עכשיו ימי ראשון. זה היה מדהים. כולם אצלנו, כי בווילה יש מקום, היו באים אלינו, היה לנו פטיפון, היו רוקדים, ביניהם המבוגרים יותר, והיינו לוקחים אופניים, סוחרים, ונוסעים עד לסורס. זה מקום, שם היה מסעדה, בית קפה גדול, והיה שם מוזיקה, ושם היו גם רוקדים, טנגו, ולס וכל זה. כל יום ראשון, כל הזמן, היו באים גם מקהיר, מהליסי פרנסי, חברים של האחים שלי. הייתה לי חברה שגם, שהייתה באה לשם. זה היה בהווי כזה, בלי אינסוסיון, בלי דאגות. ביום ראשון היו מגיעים רק יהודים או גם השכנים בעצם מסביב? גם היוונים, גם היוונים. היה אח שלי אלי, הוא למד, לא זוכרת, יכול להיות שכבר היה באוניברסיטה, היה איתו, היה ערבי, מוסלמי, היה קופטים, הקופטים הנוצרים. והיוונים היו אצלנו, שתי, פרולה, הלנה, ו... אלה היו השמות שלהם. כן. והיה כיף ממש. לא דאגנו לכלום. היה גינה מהממת, היו שלושה עצי תמר. הגנן היה מטפס וזורק לנו, היה תמר שחור, תמר צהוב, תמר אדום. שם היה... אז מה עשה אבא? בקצה השני, שהיה גינה ענקית, בקצה הוא החליט לבנות שם שלושה חדרים ככה באורך, כדי שאח שלו עם הילדים יבואו בקיץ. היינו מאוד קשורים עם אח מסוים של אבא, ותבין מה קרה אחר כך. הבת שלו התחתנה עם אח שלי אלי, בני דודים.
והם היו באים בשלושה חודשים, לא, היו באים בחגים של, של היהודים, כי בקיץ נסענו לרס אלבר. מה זה רס אלבר? רס אלבר זה אחרי דמיית, לא יודעת איך להסביר, זה שם מקום, רק בתי מלון, וביקטות מקש, לא הלכנו לשם, היו סוחרים, מזכירים אותם, אבא רצה בית מלון, חמישה כוכבים, שאמא תנוח, שלושה חודשים, שם, פול בורד, אתה קולט, מה שאבא יכל, הוא היה איתנו חודש ימים, בהתחלה, אחר כך היה בא שישי שבת ראשון וחוזר. אז המקום הזה היה מדהים, למה? מצד אחד היה הים התיכון, שם יכלנו גם להתרחץ, מצד שני הנילוס. זה היה ככה, לא תאר להסביר. ולמרות שהייתי שם כבר בת 15, כן, היו לוקחים אותי האחים וזה, שהיו לוקחים מפרסיות. יש פה תמונה שאני על מפרסית אפילו. והיינו שרים אפילו בעברית, אני זוכרת. אז אני למדתי, היה אחד, חמאוי קראו לו בחור, הוא רצה להתחתן איתי בת 15, והוא היה כבר. ובקרם תימן יריח הרוח, נה לה נה לה לה, לה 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 לה. יבוא חתני צעיר יפה עיניים, אשיר לו אני והוא ימחה כפיים. הסל תאירי את אמא, הסל תאירי את אבא, אל תפחדי תמר, אמא יודעת כבר, אמא יודעת כבר. איך אני זוכרת את זה? שרנו בעברית. היה מדהים, מדהים. באמת היה כשר כמובן, היה אצל אסלן את טבח קראו לו, הבית מלון הזה. הוא דאג לילדים, גם זה אני זוכרת, בשעה 5, אוסף את כל הילדים, היה נותן להם פרוסות, חמאה וריבת משמש. זה היה, עד עכשיו זוכרים את זה. זהו, ובערב האחים היו הולכים לרקוד, אז בבתי מלון אחרים, ששם היה תזמורת וזה, הם היו הולכים לרקוד. ובעצם בערת נופש הזאת יש גם נוצרים במוסלמים? כן, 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 רס אלבר היו, כן. היו על הבוקר גם מסתובבים בשפת הים, ומוכרים לוקומדיס, שזה הלביבות, הזלביה, אומרים בערבית, של חנוכה. זה היו מוכרים, והיו גם מוכרים שרשראות עשויות מיסמין הנדי, אז הבחורים היו קונים את זה לבחורות, שככה ג'סטה. זה אבא, מריח. אבא לא פחד שהבנים הלכו עם נשים לא יהודיות? כאילו, היה איזה חשב על זה? שם היינו, קודם כל, בני דודים וזה, אז יצאנו קבוצה, היינו עם הבני דודים האלה שאחר כך הוא התחתן עם, עם הבת, אז היינו בינינו, יהודים, לא פחד, אבל קרה שהאח שלי, סולי הצייר, הוא בא עם יווניה. בחורה יפפיה, הוא אומר, אני רוצה להתחתן איתה. אבא אמר, אתה מתחתן, אני הורג את עצמי. והוא קצת קיצוני היה, כי הוא אמר לו, היא מוכנה להתגייר. ואבא לא הסכים. ואני לא יודעת אם זה בגלל זה, אח שלי אף פעם לא התחתן. סולי הצייר. אבל לא חסרו לו בנות. הוא היה חתיך, יפה, מדהים. היה בן 50 ובנות 18 מחכות לו בכניסה, באשדוד. כן, חבל, אין מה לעשות. כן. אבא היה מאוד ציוני, מאוד דתי, שפעם שאלתי אותו, באמת, מה היה קורה? אם היא הייתה מוכנה להתגייר,
אז אבא אומר, הילדים היו נשארים נוצחים, אני לא יודעת אם זה נכון. לא יודעת. אבל מה לעשות, אי אפשר להחזיר את הגלגל. לא חששתי, never. הייתי גאה, גם היה לי מגן דוד, לא פחדתי. אבל הגיע זמן שאז אחרי 48, ריקום המדינה, כן הרגשנו עוינות. קודם כל פחדנו ללכת עם זה, עם המגן דוד, כי היו ברחוב. אח שלי סולי שהסתובב עם חתיכות, ממש היה לובש את הז'קט צ'רסקין, זה נקרא לבן מבריק, היה חוזר עם טביעות אצבעות כאלה שסטודנטים, איך קוראים להם התנועה הזאת, של הסטודנטים, עד עכשיו הם קיימים. האסלאמית? כן. אז האחים המוסלמים. האחים המוסלמים היו באים ומנסים לגעת בבחורה, ואח שלי טרח היה נותן סתירות, היה גומר הרבה פעמים במשטרה, ושם הכירו אותו כל הקצינים וזה, אז היו משחררים. זה היה, ואז, אבא מאוד חשש, ובגלל זה כבר הכניס לו לראש, הוא היה חכם, החליט לעזוב, שלא חיכה שיגרשו אותנו, שיקרה אסון או משהו, או שישימו אותנו בבית סוהר, כמו ששמו אבא של בעלי, דוד פרץ, בבית סוהר וגם אחותו. אז יום אחד הוא לקח ככה בחלואן, בגינה, הוא הביא פחית, והתחיל לסחוף, היה לו מלא, מלא מכתבים מישראל, שהיה נוסע המון לפלסטינה, והתחיל לסחוף את כל המכתבים, את כל מה שהיה בעברית, וזה כאב לו, אני זוכרת את העצב על הפנים שלו. מתי זה היה? מתי הוא שרף? אחרי 48, ברגע שקום המדינה בתחיל שזה. אתה יודע שהוא הביא את הרב עובדיה יוסף לקהיר. איך? אז ככה, אני לא זוכרת מה היה לפני הרב הראשי של קהיר, ואז היה צריך רב לקהיר. אז אבא נסע לפלסטינה והביא את הרב עובדיה יוסף לקהיר. ואז כולם התנגדו, אמרו, מה פתאום רב, אין לו זקן. אז אבא אמר, זקן אפשר לגדל, וזהו. מה אבא מצא בו? אני לא יודעת, הוא כנראה, תקשיב, הרב עובדיה יוסף, אישיות כזאת, אני לא שוכחת אותו, הייתי קטנה מאוד. אני זוכרת ששישי שבת ראשון שהיה בקהיר, הוזמן אצלנו. בחלואן. ישב על ידי ועל יד אח השני, ז'ק. והוא אמר ככה, הוא הוציא ספר, לא יודעת אם זה תהילים או גמרא, לא יודעת מה, הוא אמר לז'ק, תפתח ותגיד לי מספר דף. והוא אמר את הכל בעל פה. ככה, דקלם את הכל, יש לי תמרורות, אני זוכרת את זה. הדמות הזאת, ואז... היה צעיר באותה תקופה, לא? כן, כן, הוא צעיר מאוד, היה צעיר, בחור צעיר ובלי זקן. אז הוא גידל זקן וזה. אז זה פנומן, זה מדהים, את הזיכרון שלו נשאר ועוד גדל וגדל. והצליח לפגוש אותו בארץ? לא, לא. מי שחיתן אותנו זה אוחנה, גם היה רב מאוד מאוד גדול בזמנו. אבא שהרגיש והוא אמר, יום אחד בא, גם את זה אני זוכרת, מצוין. הוא אמר, התפטרתי. אמא שלי, הוא אמר, אנחנו נוסעים לישראל. ושלא תעיזו להגיד דבר כלשהו, אנחנו נוסעים בתור תיירים. היה לנו דרכון צרפתי, לא יודעת, כנראה מסבא, סבתא. כמה עד כשזה קורה? אז 15, בדיוק. בדיוק 15, 14 אפילו, 14. ואתה לא ילדת, לא נערה. כן, כן. את מבינה מה זה ארץ ישראל?
ברור, אנחנו רצינו. רציתם? כן. אנחנו, אתה לא תאמין, האח הצעיר שלי לא רצה ללמוד כבר, הוא לא רצה ללכת לבית ספר, הוא אומר, אני את הבגרות שלי רוצה בישראל. הוא לא רצה ללמוד. ואנחנו היינו מאוד ציונים. אבא יחדיר לנו את זה, אתה לא יודע. שישי בערב, אחרי הארוחה, אבא היה מתחיל, כל השירים בעברית, ידענו אותם בעל פה. זה היה הטקס. גם שירי קודש? הכל, הכל ידענו בעל פה. אבא גם כתב ספר של שירה, ואני חושבת שזה נמצא אצל לבנה. אבא ידע עברית? ברור. הוא ידע פרפקט, הוא ידע לדבר מצוין. ככה הוא לימד, גם אמרתי לך, הוא לימד. הוא ידע לדבר עברית על בוריה ולימד אותנו. אנחנו למדנו את ה... את ה... הייתי שרה בעל פה את כל התפילה בבית כנסת. לא הבנתי כל כך. ברוך אתה אדוני, זה בטוח. אבל יחדיר בנו את האהבה של ישראל, את היהדות, את הציונות. רק רצינו לבוא לארץ. כולנו. ואמא ידעה עברית? לא, היא הייתה תמיד מברכת, נטילת ידיים או המוציא או זה, הייתה שמה ככה יד ואומרת, ברוך אתה, אדוני, אתה ממלמלת ככה. היא הייתה גם דתייה מאוד. בשישי הייתה שמה מטפחת, כאילו עד מוצא שבת. היה לנו, גדלנו מדהים. מדהים, אהבה, יושר, לעזור לזולת, כמו שאבא. זאת אומרת, היה בא ומספר לנו שהיו באים ערבים מיליונרים, רצו ממנו סודות של, על הבנק, מה זה זה, והיו נותנים לו מעטפות מלאות כסף גם. לא היה לו נעים לסרב, זה היה פוגע בהם. היה מאחוריו ארון, היה מכניס את זה שם וסוגר. לא יודעת מה קרה עם כל הכסף הזה. זה היה אבא שלנו. וזה ככה כולנו, אנחנו לא... איך אומרים? פרינציפים, יש דברים, הכל. לויאל, ישר, לא לרמות, לא... זה היה חשוב מאוד. חשוב מאוד לא לקחת משהו שלא שייך לך. וכמה שפות דיברתם בבית? דיברנו צרפתית. ועם המשרתים בערבית. ככה, לא... אז בעצם את יודעת עברית צרפתית ו... אנגלית מהבית ספר, גם. כן. אני... פה אני יודעת עוד עברית בנוסף. ארבע שפות. בזכות זה עבדתי בחברת התעופה שוויצרית. זהו. והרגע הזה, היום הזה שבו בעצם אבא מחליט לעזוב הכל ולעלות לארץ, את זוכרת את היום? בהחלט. מה היה? בהחלט. קודם כל, בשקט, הוא מכר את הווילה בחלואן. ואז התקדמנו באמצע הדרך גם עם רכבת, במקום שנקרא מאדי, שלרוב וילות שם. ושם שכר דירה. וגרנו שם. ולפי מיטב זיכרוני, אני ככה חושבת, סיפרנו לכולם שנוסעים לצרפת לקיץ, זה היה יוני, או יוני היה, כן, אחרי הבית ספר, וחוזרים כאילו בתור תיירים עם הדרכון הצרפתי, וסגרנו את הדירה עם כל מה שהיה, לדעתי, אם אני זוכרת טוב, היו שטיחים פרסיים, מהממים זה, בגלל זה אני, יש לי המון, בגלל, כי אני זוכרת, ככה, ככה היה במצרים, אבא אהב קריסטלים, שטיחים פרסיים ואת זה, מנורות, קריסטל, הכל. אני חושבת שהשארנו את הכל ונסענו. עכשיו, לאמא היה מלא תכשיטים, אז מישהו אמר לה שיש איזה קצין בנמל,
נמל מאלכסנדריה, לקחנו הפלגה, הוא יעביר לה את זה, יביא לה למעלה על האונייה. לא קרה. כל התכשיטים שלה נעלמו אצל הקצין הזה, כן. עכשיו אני חייבת לספר, אנחנו באונייה, נדמה לי פאצ'ה, או כן, פאצ'ה. פאצ'ה, כן, זה איטלקיה. והיינו על הסיפון, איך שהאונייה מתחילה לזוז, אמא מתחילה לשיר את התקווה. הנה, אני הולכת ל... והיה מלא יהודים עוד שעזבו, וצעקו עליה, ואמרה, היא המשיכה. וכשראו שלא קורה, אני הייתי בטוחה, עוצרים את האונייה, חוזרים, וכולנו בבית סוהר. זה הרגשה שהרגשתי, פחדתי מאוד את האמת. אמא המשיכה לשיר את התקווה, פתאום כולם הצטרפו אליה, ומה אבא עשה? לקח את התרבוש וזרק אותו לים. זה, ככה עזבנו את אלכסנדריה. באיזה שנה זה היה? 51. ביוני 51. הגענו למרסיי, שם שמו אותנו למחנה, וואו, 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 זה היה נורא, נורא, מחנה מעבר. בשביל להגיע לארץ, אבא אמר, הולכים לבית מלון. האחים שלי לא רצו בית מלון. אמרו, אנחנו נשארים במחנה. אתה לא תאמין. ז'אק לימד את הילדים עברית. הוא ידע טוב, ככה. האחים האחרים ניקו את המחנה. פתאום כולם קיבלו הרעלה, הקיעו. הסתבר שהמים היה כזה... לשמור מים שם, איך קוראים לנילודת כזה משם, בכלל, אבל ענקי. אז מה הסתבר? רוקנו אותו והיו שם עקרבים. האחים שלי ניקו את זה. אח שלי ז'אק היה לוקח את החבר'ה הצעירים, מלמד אותם את השירים בעברית כמו מה שאבא לימד אותנו. הם נשארו, אבל אבא, אמא, אח שלי הצעיר ואני היינו בבית מלון במרסיי, חיכינו לפיצויים של אבא. האבא בעצם עולה ויש לו סכום כסף ביד שיכול לחיות איתו? מה זה? הוא חיכינו במרסיי לפיצויים שלו, שזה ענק, סכום ענק. חיכינו שם כמעט 3 חודשים עד שזה הגיע. הגיע בן אדם, זה אני לא זוכרת, זה מאורפל, נתן לו מחצית הסכום. הוא סיפר לו משהו. אני לא יודעת מה, איפה המחצית השם. זהו, ואז החלטנו לעלות ארצה, הוא שילם את הסוכנות, הוא שילם, וסיפרתי לך איך הוא רצה להיות כמו כולם במעבר. אבל בתקופה של המלך פרוק, כן. מה היה המצב של היהודים? מדהים. מדהים. חיינו כמו מלכים. ממש. על רמה, אני אומרת לך, קודם כל, אבא היה עושה לנו מנוי בקולנוע, כל יום ראשון, היה לנו תא, מחכה לנו, ממש מנוי, שולח אותנו או עם מונית או עם חנטור, והיינו שם. לורלנד הרדי ושרלי צ'פלין, זה מה שראינו אז, הסרטים, יום ראשון. וגם סרטים ערבים? לא. זה היה בחלואן, במוצש, עם היהודים שאחרי הקולנוע, אחרי הבית כנסת, היו הולכים, כן, היו סרטים ערבים, פריד אל אטרש, עבד אל והאב, אום כלסום. אגב, יש לי תמונה עם אום כלסום. איך? איך? אני קופצת, איך אומרים, דוקו קלן, כמו שאומרים בצרפתית, מהתרנגול לחמור. הייתי בשנת 60 ומשהו, בדיוק לפני מלחמת ששת הימים. הייתי בפריז עם בן דודי, שהוא היה מיליונר שם. הלכנו למועדון לילה, ואז פתאום אחד אומר, אום כלסום בדרך. היא מגיעה עם איזו חתיכה ככה, שהיא מתרגמת שלה, מתיישבת. היא לא הופיעה שם במועדון הזה, היא באה, כי זה היה מועדון
אלג'יראי או משהו. ואז אני ניגשת אליה עם עוד אנשים, והיה שם צלם, ואני אומרת לה בערבית, אנא מן ישראל, ובחיבוק כתיר הנק. זה, אוהבים אותך מאוד שם, מה היא עושה? היא אומרת, השרף כולו ליה, אני כל הכבוד שלי. יפה, למחרת היא שרה באולימפיה, ומה היא שרה? את בחן סריוני, תשחטו את כל הציונים. זהו, יש לי את התמונה איתה, אבל זהו, זה אנקדוטה הבאה, זה... את האמת, אבא מיקובע, כזה שווליה, היה חייב ללכת, בגלל שהוא דתי, הוא לא יכול עם, בלי כיסוי ראש, אז הוא שם תרבוש, אין ברירה. הוא לא יכל עם כיפה, הרי היה מסוכן. זהו. באיזה שנה אתם עולים לארץ? 51, בספטמבר לארץ. כן, אותה שנה, 51, כן. אז שמים אותנו במחנה מעבר, איך קראו לו? שער עלייה, כן, שם, שער עלייה. איך זה פתאום בשבילך? אוי, תראה, אנחנו לא סבלנו כל כך. צעירים, אנחנו בארץ. את האמת, אני לא משקרת. כל כך שמחנו, למרות החיים המדהימים במצרים. איתי למדו הילדים של הפאשה ושל המיניסטר, הם למדו צרפתית, לא הלכו לבית ספר ערבי. ממש על רמה, פינוק, אבל זה חומרי. כאילו, חומרני אומרים, או חומר. פה זה היה מה שרצינו. כי ככה גדלנו, ככה אבא החדיר לנו את זה. שמחנו מאוד. אז למי היה קשה? לכולנו. היה קשה, זאת אומרת, אבא, בלי בעיות, הלך לבנק דיסקונט, נתנו לו תפקיד של פקיד. הסכים, היה שמח מאוד. עכשיו, אח שלי הגדול, הבכור בעצם, הוא נסע לפנינו שנה, והיה במשטרה. עכשיו, סולי צייר, הוא היה הולך ועושה שיפוצים, הוא שבר פעם יד, פעם רגל, ולמרות זאת, לא התלונן, זה. עכשיו, ז'אק התגייס, וגם מוסה, משה. הם רצו לגייס אותו מיד, ואז היה משהו שאמרו לאבא, אם לא, אז אתם, לא יודעת משהו, אבא לא זוכרת. זה היה קצת תקרית שרצו מיד גם את אחי הצעיר, ולא הצעיר, זאת אומרת, המבוגר ממני, אבל הוא עשה חיל בצבא, בשייטת 13, היה סגן נספח צבאי בפריז. גם בטהרן. ו... זה מי היה הכי קשה בעצם? לאמא. אמא, הנה עכשיו אני אמא במעברה. מה שהם ניסו האחים לעזור לה, כאילו, כי הכל היה בחוץ. שירותים, מים. נתנו לנו שני צריפים. צריף אחד האחים שלי, וצריף אחד אבא, אמא ואחי ואני. אז בצריף שגרנו, האחים שלי ניסו, קנו איזה דוד כזה, והיו ממלאים אותו עם דליים, ועשו צינור, שיהיה לה מים בתוך הצריף, כאילו אם היא רוצה לבשל, שלא כל פעם ללכת בחוץ, בברזים, למלא סיר וזה. אני חלתה. וזהו, לנו היה נחמד מאוד. אחים שלי הם עושים שמח, מיד מתחילים לשיר, פפו מתופף, ושרנו שירים בעברית שהכרנו, גם במעברה, כולם היו באים אלינו, סביב הצריף שלנו. היה קשה, אני לא יודעת, קיבלה את הסרטן, אז אני שמה את זה על חשבון הצער, זה, תקשיב, זה נקרא גרונדור אדקדנס. שאומרים, יעני, ליפול,
מגדולה. זה בדיוק מה שקרה לה. זה... הייתה לפעמים יושבת פחה, ואני רואה... בסדר, אני רואה אותה בוכה. והיא אומרת לי, אל תבכי אף פעם ואל תלבשי שחור. זה, עד עכשיו היא חסרה לי מזל. שבדיוק באותה תקופה הכרתי את בעלי שהיה בצבא עם, עם מוסה. וזה עזר לי להתגבר. באמת, וצעירים, אז מתגברים, החיים יותר חזקים. בגיל 16 בעצם, את אופסת... זהו, איך אומרים, לקפל שרוולים, ואז אבא הרגיש שקשה לי להיות במעברה, ואז הוא שכר דירה בעיר, ברחוב העצמאות, מול הרכבת. זה לא היה טוב לעבודה שלו בבנק דיסקונט. ושם, שני חדרים, מטבח עם שיתוף, עם עוד משפחה. כי עשה טעות גדולה, כל הכסף שלו היה בפאונד סטרלינג, החליף אותו ללירה ישראלית. ואז, לא חשוב, לא להצטער, זה רק כסף הולך ובא, וזהו, ודאגתי לכולם בחיים שלי, איך לבשל, איך להכין, ולא היה לי מי ש... לא היה לי. איתי אף אחד, לא אחות גדולה, לא דודה, וסתם, איך אומרים, קפצתי ושחיתי. אז עוד קוריוז אחד, פעם ראשונה שעשיתי פסטה, אז זה היה שישי בערב, אני מביאה, זה הופך להיות גוש כזה, כי לא ידעתי שצריך לשטוף את זה. ואח שלי ז'ק אוהב לספר בדיחות בזה, הוא אמר לי, תני לי פרוסה, ו... ואני התחלתי לבכות, שהוא יורד עליי, כי אין לי פרוסת פסטה, זה דברים שנשארים בזה. אבל התגברתי עד כדי כך אפילו, שלמרות הקושי ולהכין וזה, ואח שלי הצעיר ממני, הוא למד בערב ורצה לעבוד בבוקר במוסך. אז הוא היה בא, הייתי מנקה לו את הרגלה, את הידיים, וזה השחור להוריד מהידיים וזה. והכרתי את פליקס, וחשבנו להתחתן. אמנם הייתי רק 16 וחצי או משהו. הוא דרבן אותי ללכת ללמוד מזכירות שתי שפות, כי ידעתי כבר עברית ואנגלית, ואומר, חבל, את מתבזבזת בצרפתית. ואז לא רציתי כסף מאבא לבקש, הלכתי לעבוד. איפה? בית חרושת לטבק. דבר שעשיתי הכי שנוא עליי. בחיים לא עישנתי סיגריות, שונאת את הריח של הסיגריות. שם הייתי צריכה להפריד את העלים, הצהוב, הכי צהוב, זה כדי לשלם את הבית ספר, ואחרי זה הייתי הולכת לבית ספר במעלה, אני זוכרת, ללמוד להדפיס בשיטה עיוורת וזה, ושם המדריך היה אומר, איזה ריח יש פה, היה לבגדים שלי. ככה שילמתי את הזה, ומיד מצאתי ג'וב ראשון אצל עמיל מכס, אחר כך התקדמתי, אחר כך בנק לאומי, מבנק לאומי התחתנתי, אז... לא נתנו לי קביעות כי פדיקס עבד בבנק דיסקונט. לא חשוב, זה היה התקדמות, הלכתי לסוכנות נסיעות וזה.
והגעתי לסוויס אייר, חברת תעופה שוויצרית, שם הייתי מזכירת מנכ״ל ואשת יחסי ציבור, ובזכות זה הילדים ובעלי יותר ממני טסו בכל העולם כמעט בחינם, ומחלקה ראשונה או ביזנס. יצא לך בעצם לבקר במצרים מאז שעשה? כן, פעם אחת, זה בזכות הבן שלנו הוא גאון מבחינה פיננסית, למה? אז היה מס נסיעות. לכל אחד היה איזה $300 לשלם אם רוצים לנסוע אירופה. למצרים זה היה $100 מס נסיעות. אז מה הוא חשב? אנחנו נוסעים, היה לי הנחות גם עם חברות תעופה אחרת. לקחנו אייר סיני לקהיר, וישבנו שם 3 לילות במלון 5 כוכבים, וביקרנו וזהו, ומקהיר לציריך עם סוויס אייר, שזה כמעט בחינם. אז סילמנו עם ההפרש של המס נסיעות, היה לנו לבית מלון וזה, לקחנו נהג מונית מהבוקר עד הערב, ובהתחלה נדברת איתו בערבית. הוא אומר לי, וואו, איך, כיף. אז אני אומרת, אני מאוד פיקחית, יש לנו סרטים בערבית של מצרים ביום שישי, ככה קלטתי. לא, פחדתי לספר שאנחנו מישראל. בסוף אמרתי לו, נולדתי פה וזה, אינתי אוכתי, אינתי זה. ניסינו למצוא את המקום, איפה שגרנו, לא יכלנו. הכל השתנה לגמרי, לא יכלנו. אבל נהנו, וכשבאנו לצאת, אז הקצין אומר, סנדרה, הבת הגדולה שלנו, יש לי רוני, סנדרה ונטלי, סנדרה, היא, כי נטלי הייתה, היא נשארת פה, אני לא נותן לה לנסוע. השני אומר, אני נותן לה 20 גמלים, או נותן לכם 20 גמלים תמורתה. זה היה נדמה לי ליד הפירמידות. זהו, אנחנו לא, תודה לאבא שבאמת דאג לצאת בזמן ממצרים ולהגיע לפה, ושיהיה לנו חיים טובים פה. ארץ ישראל שלנו, אין מקום אחר ליהודים חוץ מכאן, אין. גם עכשיו בימים המטורפים האלה, לדעתי זה המקום הכי בטוח, בינתיים. באמת, לא, אני מקווה, לא בינתיים, לתמיד. כשאבא התאלמן וזהו, והתחתנתי, אז הוא גר אצלנו. איזה 12 שנה, גם אחרי שילדתי וזה, הוא היה אצלנו, ושישי שבת האחים היו באים, והוא לא הלך לאף מקום, אצלי. ובעלי מאוד אוהב ים, אז הוא היה יורד לים לפניי, אני חיכיתי שיבוא מבית כנסת לתת לו קידוש וכל זה, ואז לא חשוב, מה שאני רוצה להגיד, גרנו בקרמל, ואז בשלב מסוים אבא אמר הרטיבות מפריעה לו, והוא רוצה לגור על יד אחותו בביר יעקב, שם יותר יבש וזה. אז אם אני לא טועה, הוא קנה בדמי מפתח דירה על אותו קומה, על אותה קומה, היה לו טוב. באמת, אחותו הייתה שם, אלמנה, הבן שלה ואשתו והילדים שלו, הם כיבדו את אבא מדהים. באמת, הם אהבו אותו, ידעתי שהוא... בחגים הייתי מזמינה ושיהיה אצלנו בכל זאת, כי הוא עם הקידוש וכל זה. מול היה בית כנסת, ושם היה מלמד גמרא. וכולם שם מכירים יום טוב לוי טנטאווי. לא אמרתי לך למה הטנטאווי הזה, זה גם משהו. כשהיה אבא שלו, היה אברהם לוי בבית ספר, היו 3 אלבר לוי. אז כשהמורה היה אומר על בר לוי, 3 היו, אז הוא אמר די. אז לאחד הוא אמר טנטאווי, כאילו בא מטנטה, השני סקנדרני, כאילו מאלכסנדריה,
זהו, אז זה טנטאווי. אבל אם אני אומרת לוי, זה לא. אם אני אומרת טנטאווי, כולם יודעים. ואז הוא היה מלמד שם, וכשהוא נפטר, כל כך אהבו אותו שם, כל כך כיבדו אותו. אני רציתי שיקבר ליד אמא בחיפה. ואז הוא אמר, אני נותן את הגבורה שקנינו, אני לא יודעת מה, על יד אבא שלי. אני רוצה שקראו לו רבי יום טוב, שלקבור אותו על יד אבא שלי. לא, אין לי פרטים. לא, האחים שלי אמרו, אנחנו לא יכולים לסרב שם. ואנחנו כל שנה נוסעים עד לבאר יעקב כדי לבקר אותו, ואחותו גם נפטרה אחריו. אבל זה להגיד לך איזה כבוד היה, עשו לו שם, היה לו. ואז, אם אני לא טועה עוד משהו, השארנו את הדירה לבן דוד, לבן של אחותו. וזה מה שאני זוכרת לא כל כך, כן. כבוד, כבוד גדול מאוד עשו באמת לאבא. היה גם, היה לו הופעה ש... פה הוא שוב חזר עם הכובע, לא עם התרבוש. כן. תודה רבה. יא, תודה לכם.